שלום חברים, כאן דארק זד. מה העניינים? היום רציתי לדבר איתכם על נושא באופנוענות ובחיים שנקרא comfort zone, אזור הנינוחות. מוכנים? האופנוענים נוהגים לקרוא לנהגי מכוניות קייג'רס, בעברית צריכה כלובניקים, כי הם יושבים בכלוב מתכת עם ארבעה גלגלים ומנותקים מהסביבה. יש כאלה שמפעילים רדיו, יש כאלה שאפילו מפעילים טלוויזיה. יש להם מזגן, יש להם קיר אוטומט, והם נמצאים באזור נינוח, והעובדה הזאת גורמת להם להיות משועממים בתוך כדי נסיעה ולעשות הכל חוץ מלנהוג. יש כאלה שמסמסים, יש כאלה שמדברים בטלפון, יש כאלה שאוכלים תוך כדי נסיעה, יש כאלה שאפילו קוראים ספר או קוראים עיתון תוך כדי נסיעה. והבעיה שלא מדובר אפילו במנהגים מקצועיים יותר מדי, פשוט מדובר באנשים שמשעממים ועושים הכל תוך כדי נהיגה חוץ מלנהוג, בלי להיות ערים לסכנות ולזה שהם מסכנים את הסביבה שלהם, ובמיוחד את ההולכי רגל ורוכבי אופנוע. וכל התופעה הזאת זה בגלל שהם נמצאים בקומפורט זון. אבל אצל האופנוענים, אלה שרוכבים באופן מודע, מודעים לסכנות, לומדים ומשתפרים כל הזמן, אין להם את האזור הנינוחות הזה. הם הרבה יותר פגיעים, וזה גורם להם לנסות לרצות להשתפר כל הזמן, בגלל שמדובר פה בסורווייבר, מדובר פה ב... להציל את החיים של עצמם. וזה מבחינתי יתרון, כי כשאתה נמצא כל הזמן באזור הנינוח, אתה משתעמם ואתה לא משתפר, וזה מתכון לבעיות ולהישאר מאחור. עכשיו, אני לא אומר שכל מי שיש לו רכב צריך עכשיו למכור את הרכב ולקנות אופנוע. אני מדבר על מי שיש לו תשוקה לאופנוע, או מי שכבר רוכב על אופנוע, שזה היתרון שצריך לקחת בחשבון. כי בחיים, אם אתה באזור הנינוח, אתה נמצא במצב ממש לא נוח. ואני אסביר את עצמי. יש איזה פתגם של מישהו חכם שאמר פעם, אם אתה לא תאתגר את עצמך, החיים יאתגרו אותך. אם תשימו לב, כל החיים עוסקים כל הזמן בשינוי ובהתפתחות ובאבולוציה. So there you go. You're the retarded offspring of five monkeys having butt sex with a fish squirrel. Congratulations. עכשיו, אני לא חסיד של תורת האבולוציה, יש בה הרבה חורים שזה לא הנושא לשיחה שלנו כרגע, אבל יש בה כמה דברים מאוד קורקטיים, שהחיים זה כל הזמן הם מתפתחים וכל הזמן יש שינויים. ואדם שלא מתפתח עם החיים, השינויים נכפים עליו, ולזה אנחנו קוראים צרות. עכשיו, בלשון העברית, לכל מילה יש משמעות. עכשיו, צרות,
קצרה זה מלשון צורה. איך אדם מתפתח, גדל ומקבל צורה? על ידי הצרה, על ידי הקשיים, על ידי האתגרים שיש לו בחיים. הוא לומד על עצמו, הוא לומד איפה הוא צריך להשתפר, הוא לומד מה הנקודות החזקות שלו, מה הנקודות הפחות חזקות שלו, ועל ידי הצרה הוא מקבל צורה. ועל ידי, יש עוד מילה שנקראת ניסיון. ניסיון זה מלשון נס. נס זה כמו אומרים נס הדגל, זה מקום גבוה. הניסיון שאתה בא ומתנסה בדברים, ו זה מרים אותך, אתה מאותגר, אתה מתנסה בדברים, אתה עובר ניסיונות ואתה עובר מכשולים, זה מרים אותך למעלה. כששאלו את מוחמד עלי, הוא אחד המתאגרפים הכי גדולים במאה האחרונה, אדם שהיה מאוד קריזמטי, שאלו אותו כמה כפיפות בטן אתה עושה. אז הוא אמר, אני לא סופר את כפיפות בטן שלי, אני סופר את הדקות מאז שזה מתחיל לכאוב. כי אם זה לא כואב, אתה לא מתקדם. אם זה לא כואב, השריר לא מתפתח. אם זה לא כואב, אתה לא נהיה טוב יותר. וזה דרך לראות את החיים ככה. כי למי אין קשיים בחיים? לכולנו יש קשיים בחיים, לכולנו יש אתגרים. אבל אם אתה מסתכל על זה כהרפתקה, כהזדמנות ללמוד, הזדמנות להתפתח, הזדמנות להיות טוב יותר כבן אדם, וגם להתאים עם הסביבה ולהיות דוגמה לסביבה ולשפר גם את הסביבה, להרים אותה, אז אתה בעצם עושה את התכלית של החיים, את הטבע של החיים, שזה האבולוציה, זה השינוי המתמיד בחיים, זה ההתפתחות המתמידה. אתה תורם, ואז בעצם אתה נמצא במקום שהכי טבעי לך. כי אנשים יגידו לי, מה? תעזוב אותי מכל הזה, מה, כל החיים צריך להיות בצרות, כל החיים צריך להיות באתגרים, רוצה לי קצת ליהנות, רוצה קצת לשתות טקילות מתחת לעץ קוקוס, רוצה, לא יודע, להיות בחופשה, רוצה לישון, רוצה זה. אבל אני שואל אתכם, חברי, כמה אפשר, כמה בן אדם יכול ליהנות בלי שהוא ישתעמם? כשאתה נמצא באזור הנינוחות שלך, זה לא באמת האזור שנוח לך. אבל כשאתה מסתכל על זה, על הצרות, לא כצרות, אלא כהזדמנות להתפתח, הזדמנות לגדול, אז אתה באמת עושה, אתה באמת עוסק בתכלית, ואתה נהיה מאושר דווקא מזה. זה כל עניין של פרספקטיבה, איך אתה מסתכל על זה. קחו לדוגמה סוס. כשסוס נולד, כמה שבועות אחרי שהוא נולד, הוא כבר סוס לכל דבר. הוא עושה מה שהסוס המבוגר עושה, הוא אוכל אותו דבר, הוא בעצם סוס. הוא לא צריך להתפתח יותר, והוא לא מתפתח יותר באמת. אבל אצל בני האדם זה שונה לחלוטין. כמה זמן לוקח לתינוק להפוך לאדם בוגר שיכול לדאוג לעצמו, שעושה מה שאנשים בוגרים עושים? 20-30 שנה. ועדיין יש כל כך הרבה הבדל בין בחור בין 30 לבן אדם בין 60. הבדל שמיים וארץ בחוכמה ובניסיון. זה אומר שאנחנו כבני אדם כל הזמן צריכים להתפתח. כל הזמן אנחנו, זה הטבע שלנו. להתפתח, ללמוד, והאתגרים והצרות והמכשולים הם מה שמפתחים אותנו. אז המסר שלי, צאו מהקומפורט זון, צאו מהכלוב שלכם, אם זה הכלוב בעל הארבעה גלגלים, ואם זה הכלוב שנמצא לכם במוח, צאו מהכלוב הזה ותתחילו לחיות. אז אני הייתי דארק זד, תרשמו לערוץ ויאללה ביי.